טוב לכולם, ערב טוב. אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל, ואנחנו נהיה פה בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת לך לך תשפ"ד ד'. כן כן כן, דניאל בן יוסף איתנו, שכוח גדול, תמיד כיף לראות אותך, חזק ואמץ. כאן אבי ברמן איתכם באולפן, ואנחנו נהיה פה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רבה של העיר צפת לעוד תוכנית של אקטואליה יהודית. ובואו נתחיל עם זה שאנחנו ערב טוב מורנו ורבנו, שלום הרב. שלום שלום. מה שלום כבוד הרב? נשמע, אנחנו ביום של רחל אימנו, של יום שבו הופכים בכי לשמחה. מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה. זה היום הזה. זה היום שבו כולנו מתחברים לנקודת רחל אימנו שבתוך כל אחד מאיתנו. רחל זה לא סיפור היסטורי בלבד. זה סיפור היסטורי שיש לו שייכות גם לימינו. כל אחד רואה. הייתי אתמול ב4 אירועים של רחל אימנו. כל אחד מהם כמובן שודר לאלפים, עשרות אלפים. אני לא הספקתי לראות כמה מדובר, אבל זה בסופו של דבר מתרכז למאות אלפי אנשים מהארץ ומהעולם שרוצים להתחבר לרחל, כי כל אחד מרגיש שהבכי של רחל והבכי שלו. זה מה שנצח היום. ממש, שבו בנים לגבולם, זה כל כך מדבר. שבו מארץ אויב. וגם דברי הנחמה של הקדוש ברוך הוא שמתקיימים ממש בדורנו. אין לך דור שבו התקיימה הבטחה לרחל כמו הדור שלנו. זה הדור הזה. בדור הזה הקדוש ברוך הוא קיים את מניק הולך מבכי. ואתה יודע, כל יש הרבה דיונים, תמשיך לבכות, חצי בוכה, חצי לא בוכה. כל הדיונים האלה הם דיונים של דורנו, שבו רחל כבר צריכה להתחיל להפסיק לבכות, או להפסיק לגמרי לבכות. אנחנו בדור הזה. זהו, אנחנו מרגישים את רחל לגמרי, בכל הוויית נפשנו. את רחל, את לאה, לא לחינם. אלה שאומרים תיקון חצות, אומרים תיקון רחל. למה זה באמת? כי זה ביטוי, בן ישראל כותב על זה בספרו, רב פעלים, בסוד ישרים. כי היא באישיות שלה, כמו כל האימהות והאבות, הם ביטאו את מהות השכינה, צער השכינה ואת גאולת השכינה. שאומרים תיקון רחל, הכוונה תיקון לשכינה שנקראת בשם של רחל אימנו. בכל מקרה אנחנו בכל אחד יש, בוודאי בכל אחת, אבל בכל אחד יש משהו בנשמת רחל אימנו, תחנר אימנו, משהו מהנשמה שלה בתוכנו. אנחנו מרגישים את זה, זה דבר שאנחנו מרגישים אותו, חווים אותו. חלק מהווייתנו. לכן כל הרבה אנשים באים לקבר אחר, להתפלל. שהשנה הבנתי שלא נותנים לכולם להיכנס, אף. לא נותנים לכולם להיכנס, אבל אי אפשר למנוע את הקשר עם רחל. כן. אז זה השידורים האלה שברוך השם מאז הקורונה, כל העולם נחשף אליהם. אתה יכול לדבר עם, להתחבר לרחל אימנו. גם מהבית וגם מהבית כנסת. גם מהבית וגם בכל מקום אחר. הרב נמצא איתנו היום רב צבי כמור, אבא של איתן. ערב טוב לך צבי, מה שלומך? שלום. שלום, כואבים ומתחזקים מעם ישראל. אני הייתי אתמול בישיבת בני רחל ושמעתי שם את הדברים של צבי כמור. כולנו ליבנו פעם יחד עם הלב שלו.
לקו יחד עם הלב שלו, ובתקווה יחד עם הבן שלו. שאיתן יחזור בריא ושלם. אמן. איתן אברהם בן אפרת. כן, נכון. כן, הוספנו רשימה, לרשימה שעליו אנחנו מתפלים, ברוך השם. והתפילה של כולנו, זה לא, זאת אומרת, כל אחד מבין שהכאב של משפחת מור וכל המשפחות האחרות, הוא גם כאב פרטי, אבל הוא גם כאב כללי. עם ישראל מרגיש את החרפה, את הביזיון ואת החובה לנקום. אני הסתובבתי אתמול, גם אתמול, בבסיסי צהל. בבסיסי צהל בגבול הצפון. שאנשים עושים פעולה של מסירות נפש. גם הייתי ביחידה, יחידה מיוחדת, שהייתה ככה במלוכה. וחלק גדול מחבריה נהרג בקרבות של היום הראשון. בניסיון למנוע את החטיפות, בניסיון לעצור את הטבח, והם באמת הצליחו. זה חלק מאותם גיבורים שהצליחו. אם לא כל הגיבורים האלה, אנחנו פי שתיים או פי שלוש הרוגים ופי כמה בחטופים. אני חושב שהמילה פי שתיים, פי שלוש, היא לא ממצאה את רמת הסיכון שהייתה. רמת התכנון שלהם היה לכבוש עוד ועוד בסיסי צהל ולטבוח ולשחוט ולאנוס ולשרוף עוד ועוד אנשים. אם לא הגיבורים האלה, שזה היה אסון. אני אומר את זה בפורה, שישבתי איתם, אפשר לספר את מה שהם עשו. וגם פצועים. הייתי אתמול בתל אביב, בית חולים, תל השומר. פגשתי את השינדלר. אדם שנלחם, כמו כל הכיתות הכהנות שם, נלחמו בסירות נפש. והוא איבד יד, אולי שתיים, מקווה שלא. אמן. בצור קשה, הגיע לשם, הרופאים אומרים עליו נס, בן אדם משם אתמול, לקדנו איתו, תמיד בן אדם. מוטי שטיינמיץ, אז אמר, בא לשיר לו. כן, נפגשנו שם. גם כן, הציבור החרדי מרגיש צורך להתגייס. לא רק שם, בהרבה דברים אחרים. ואני אומר את זה לאבא, משפחת מור, צביקה. עם ישראל מגויס כולו להיות איתכם. להיות איתכם. אנשים, חלק שילמו בחיים, חלק שילמו בידיים, אני פגשתי אנשים ששילמו גם ברגליים. בשבוע שעבר בסורוקה. ראיתי חיילים שנלחמו ואיבדו רגל. היו כאלה שפגשתי עוד לא התעוררו בכלל. עדיין מורדמים ומונשמים. עם ישראל נלחם על חיים. תגיד לנו משהו, צביקה, מדברי מדברים שאמרת בהשראת רחל אמנו. מה שאתה רוצה, תגיד. טוב. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תפקיד. אנחנו לא בחרנו בתפקיד הזה. אנחנו הונחתנו לתוכו, ואנחנו מקווים שהקדוש ברוך הוא שנתן לנו את המשימה גם ייתן לנו את הכוחות לעמוד בתפקיד הזה עכשיו. כי אנחנו לא, זה לא בעיה הפרטית של משפחת מור, לא קושי שלנו, זה אנחנו עם ישראל כרגע נמצא במלחמה. ואני אומר בכל מקום, כשהגוף כולו נמצא בסכנה, אז האצבע הקטנה של הרגל, עם כל הכבוד, לא יכולה לקבל תשומי. ואנחנו היום לא יותר מאצבע קטנה של הרגל, מתוך כל הכאב ומה שעוד עם ישראל עומד לקראתו עכשיו. ואני רוצה ככה באופן הכי אינטואיטיבי לדבר איתכם על מה אני חושב בימים האלה. בימים האלה אני חושב על כך, על השינויים שאנחנו צריכים לעשות, השינויים העמוקים שאנחנו צריכים לעשות בעם ישראל. ויש לנו את הכוח לעשות את השינויים האלה.
השינויים האלה צריכים לעשות ב, אני קורא לזה בקצוות. מה הכוונה? במערכת החינוך של הילדים, ולמעלה למעלה למעלה בחלונות הגבוהים של של קציני הצבא הגבוהים ומקבלי ההחלטות. הרי היום יושב בקבינט המלחמה אדם שהתגאה בזה שהוא סיכן את חיילינו בצוק איתן כדי לא לפגוע במה שמכונה בהנדסת תודעה חפים מפשע בעזה. והוא יושב היום בקבינט המלחמה, ואני מאוד מאוד דואג שהוא ימשיך עם האג'נדה הזו ויסכן את החיילים שלנו. ואני בכל הזדמנות שיהיה, ועכשיו יש לי פריבילגיה כי הבן שלי חטוף, אז נותנים לי לדבר עם מי שאני רוצה. בכל הזדמנות אני מדבר על העניין הזה. צריך להוציא מהצבא את את המושג המטופש הזה והאכזרי כלפינו שנקרא טוהר הנשק. אין טוהר הנשק במלחמה. באף עם בעולם אין דבר כזה. המחבלים הארורים, הרוצחים שרצחו את אחינו וחיילינו, זה אותם אנשים שחסנו עליהם לפני 20 שנה. ואם אנחנו נמשיך לחוס, אז זה מה שנקבל חס ושלום עוד 20 שנה, עוד משהו כזה בריבוע. לך נדע איך, מה יכול להיות. צביקה, זה לא נכון. אני רוצה לומר לך שגם עכשיו, אני פרסמתי אתמול על הסיפור של הקצין שריון הזה, שמספר איך הם לא ירו מהטנק על כל הפור, על כל ההמון ששעת מתוך עזה לתוך קיבוצים. הוא אומר, הם לא היו חיילים, לא היה להם נשק, היה להם רק מקלות ביד, אז לא ירינו בהם. הוא אומר, מתוך מוסריות, אנחנו עם מוסרי, לכן לא ירינו בהם. כך הוא מתגאה בשידור חי. ובסוף ואז בסוף הוא אומר שאלה, אז אני קיבלתי טלפון ממישהו מבארי שאומר שהלא מעורבים האלה הם היו האנסים הכי גדולים והרוצחים הכי גדולים והמתעללים הכי גדולים. לצערנו זה היה, אני חייב לציין גם את הפרסום של דוברות חיל האוויר שסיפרה שבשעות הראשונות היה להם דילמות מוסריות. דילמות מוסריות. מה? כן? מי אמר זה? אתה מוזמן לקרוא את כל הכתבות שיצאו, כתבות היחד של חיל האוויר, שיצאו לפני שבוע, שמנסים להסביר איך יכול להיות שבסיס חיל האוויר, רימון, נמצא במרחק 10 דקות טיסה. 10 דקות טיסה. יש שם עשרות מסוקי אפאצ'י. היו יכולים להגיע לשם להציל את אלה שהיו במסיבה. איפה הם היו? עשרות מסוקי אפאצ'י, מרחק 10 דקות טיסה ביותר. המטוסים הראשונים הגיעו רק אחרי שעה 7:30, שני מסוקים בלבד. בשעה 9 מגיע מפקד במסוק, מפקד סיסרעים. ובהודעת יחד של חיל האוויר הם הסבירו שהיה להם דילמות מוסריות. אני לא יודע מה, הם צריכים להסביר מה זה הדילמות המוסריות האלה. על זה מדבר צביקה. אז אנחנו זוכרים ממש לא מזמן את את הסרטון הזה שהתפרסם בכל העולם, כן, ואנחנו מכינו כפיים לעצמנו על כך שרואים טייס שצריך להפציץ איזה מקום שיש בו מחבלים בוודאות, והוא לא מפציץ כי יש שם איזה ילד אחד שהולך שם. המחבלים האלה שלא נהרגו אז עשו לנו את מה שהיה בשמחת תורה בגלל אותו ילד. וזה בדיוק אותו סיפור שהיה בנתיב על המדי. אם אנשי הפלמ"ח היו הורגים את את הזקן, רועי הצון, שנתקלו איתו שם בדרך, אז לא היו, הם לא היו נרצחים ולא נטבחים ולא היו מתעללים בגופות שלהם עד שהיה קשה לזהות אותם. נכון. יש לנו, אנחנו עם קשה עורף, אנחנו צריכים
אנחנו צריכים להתנקות מהמושגים האלה שלא שייכים לנו, וגם העולם דוחה את המושגים האלה, זה לא קיים באף מקום. אני בימים האלה, מה שאני בא לומר שאני עסוק בזה, אני עסוק בשלום חיילינו שעוד מעט ייכנסו לשם. אז זה גם בצמרת הצבאית וגם כמובן במערכת החינוך. תראו, ילד גדל, אני אמרתי את זה ברעיון, אני גר בקריית ארבע. בשעה 8 בבוקר בקריית ארבע שומעים את הרמקולים מבתי הספר בחברון, שמשמיעים את ההמנון הלאומי הפלסטיני כביכול, שמתחיל במילים בלעדי בלעדי, כלומר מולדתי מולדתי. על מה גדל ילד בישראל, במיוחד בחינוך הכללי, ועל מה גדל ילד פלסטיני? הם גדלים על מסירות נפש מגיל אפס. עושים להם קייטנות של חמאס. ילד אצלנו, על מה הוא גדל? אז אמרתי אתמול, הוא גדל על ערכים של שקט, שקט זה הערך הכי גדול היום במדינת ישראל, וקדושת החיים. כלומר שאין שום דבר שכדאי למות בשבילו. מחבל ערבי, מוכן למסור את הנפש כדי לזכות בגן עדן המדומיין שיש להם למוסלמים. חייל שלנו, מחנכים אותו מגיל אפס, אתה צריך להגן על עם ישראל, אתה צריך להתאמץ, ובשביל מה? כדי שלמישהו אחר יהיה שקט והוא יוכל ללכת למסיבת טבע או משהו כזה. לא בשבילך, בשבילו, כדי שלא יהיה שקט. צריך פה לעשות שינוי עצום במערכת החינוך מההתחלה עד הסוף. אבל אני עכשיו רוצה לעודד את ההורים, רוצה לעודד את כולם, כי הרי אנחנו כולנו במלחמה. אז אני רוצה להגיד לכולם שאנחנו עכשיו חוליה בשרשרת של עם ישראל. אנחנו עכשיו, הלפיד עכשיו נמצא בידיים שלנו. אנחנו צאצאים של אנשים שלא ויתרו במשך כל הדורות, שלא ויתרו, כי מי שויתר הוא כבר לא איתנו. ואנחנו לא נוותר. אנחנו ניתן את הכל כדי להציל את העם שלנו. וגם האויב שלנו ישמע את זה. האויב חושב שאנחנו פחדנים, אנחנו לא מוכנים למסור את הנפש. אנחנו מוכנים למסור את הנפש. אנחנו מוכנים לעשות את הכל כדי לשמור על העם שלנו, על ארצנו, מולדתנו, ולשמור על עמנו. הכל. וככל שאנחנו נהיה, אני אומר את זה עכשיו למשפחות שנמצאות בבית, המשפחות שבעורף, ככל שאנחנו נתפקד יותר ברצף, ונחזור לפעילות, ונרבה בשמחה, ונרבה בחסד, ככה החיילים שלנו בגבולות, החיילים שלנו מתחזקים. הם רואים שאנחנו חזקים, שאנחנו שמחים, שאנחנו ממשיכים בחיים. ואני רוצה לספר לכם איזה משהו קטן. דוקטור חנה קטן מספרת שכל פעם שהיה סבב, מה שנקרא, זה גם איזו מילה כזאת שהמציאו פה בטירוף. כל פעם שהיה סבב, כדי להרגיל אותנו לשתיות האלה. כן, כל פעם שהיה סבב, הלקוחות, יש לה גם לקוחות ערביות לדוקטור חנה קטן, אין מה לעשות, היא רופאה, היא צריכה לטפל בכולם. הלקוחות האנשים הערביות שהיא מטפלת בהן, הגיעו בהמוניהן להוציא את ההתקן. זה מדהים. מדהים. נשים, כאילו ערביות כאן בישראל, יש סבב בעזה, המוני נשים מגיעות להוציא את ההתקן, כדי להיכנס להיריון, כדי להמשיך את הדורות של הרשע שלהם. זה מדהים. מדהים איך המלאק הזה כולו מגויס נגדנו בכל מקום. ואני אומר את הדברים כדי שאנחנו נעשה את אותו דבר, שאנחנו נפרה ונרבה, ואנחנו נגדל ונתעצם. ואני רוצה ברשותכם לסיים בדברים של בעל אור החיים הקדוש, שאומר בפרשת שמות, רק שנייה בבקשה, אני מוצא את זה ממש עוד רגע. עוד רגע. כן. הנה. פרעה אומר למצרים, ויומר אל עמו, הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו. אומר רבי חיים בן עטר. ואומרו רב ועצום, פירוש,
כי באמצעות היותם עם אחד ומיוחד, הגם שיהיו מעטים בערך שאר האומות, יחשבו לרבים ועצומים מהם, לצד שהם כל אחד נותן נפשו על אחיו, וזה ידוע ליודעי ערך מלחמה. זה שמות פרק א' פסוק ת'. זאת אומרת, אם יש לך צבא של מיליונים, אבל לא אכפת אחד מהשני, אז זה לא עוזר, זה צבא חלש. ולעומת זאת, כשיש לך צבא קטן, אבל כל אחד מוכן למסור את הנפש כדי להציל את חברו, אז זה נקרא צבא עצום. אנחנו ברוך השם, יש לנו צבא כזה, יש לנו לוחמים כאלה, שברגע האמת יודעים לשים את המחלוקות בצד ולהציל אחד את השני, להילחם אחד על השני, וממש אני גאה שאני בן של העם הזה. צביקה, אני רוצה לספר לך, שמעתי פעם מהרב יהושע צוקרמן, שאמר, איך זה יכול להיות שרבשו מכם 500 ומאה מכם רבבה ירדופו? לא מסתדר מתמטית. לא מסתדר מתמטית. אם 500 זה פי 20, ואם 100 רק פי 20, אז זה יהיה 2,000 ולא 10,000. אז הוא אמר, את משהו שהקט מזכיר מאורחיים הקדוש, שכשעם ישראל ביחד, אז כל אחד מכפיל את השני. אז 5, כל אחד מכפיל עוד את עצמו ועוד 4 אחרים. כן. אבל אם יש 100, אז יש 100 שמכפילים אותו. אז ההכפלה היא לא רק מ-4, אלא ההכפלה היא מ-100. זה מעצים אותו פי כמה וכמה. אני רוצה להגיד עוד משהו, עוד משהו כדי לשמח את קהל המאזינים שלנו. אנחנו גרים בקריית 24 שנים, ובמשך השנים חטפנו אבנים לא מעט פעמים. אבנים, כשאני אומר אבנים, זה ממש סלעים. ובפעם האחרונה, לפני כמה חודשים, נסעתי עם אשתי בערב, אני לא זוכר למה, נסענו וחטפנו אבן בשמשה ונפצע לנו את השמשה, ובנס האבן נפצע את השמשה והחליקה החוצה ולא נכנסה לי בראש. אחר כך גם חטפנו קליה. פתאום קליה נכנס לי לאוטו. ואתה שואל את עצמך, איך יכול להיות? 24 שנים, אתה ממשיך לחטוף פה אבנים, יורים עליך, וזה לא נגמר הסיפור הזה. אבל עכשיו, ברוך השם, דברים השתנו. היה לפני שבוע וחצי הפגנה בחברון של הפרעים, וההפגנה הזאת היו שם כ-7,000 ערבים, הפגנת תמיכה בעזה, והם התחילו להתקדם לעבר היישוב היהודי. הצבא קרז להם לעצור, הם לא עצרו, הצבא על המקום הוריד 6. למה אני מספר את הסיפור הזה? כי העוז חוזר, הכוח, האומץ לעמוד על שלנו, זה חוזר לעם ישראל. זה מלמד אותנו דבר גדול. בשנייה הראשונה שמגיבים חזק ונכון, זה מכריע את הכל. וכל הססנות ושיקולים מוסריים וכל המוסר הנוצרי הרקוב הזה רק מחלישים אותנו. אבל ברוך השם, הפקודות בצבא השתנו. יש עוד כמה מקרים שהיו באזור שלנו שהצבא הגיב מיד בירי חי, ואין ספק שזה גורם לשינוי תודעה אצלם, שאנחנו משנה את המשוואה. כן, אנחנו ככה זה. זהו, זה מאוד משמח אותי הדבר הזה, שהאומץ חוזר, שהתחלנו ללמוד את הלקח, ואני מאוד מקווה שאנחנו גם נמשיך, והתקנות האלה, החשובות האלה, השינויים בהוראות פתיחה באש, יישארו גם אחרי המלחמה. תמיד הייתה לי בדיחה כזאת, שהוראות פתיחה באש זה כמו הזמירות של מוצאי שבת. אל תירא, אל תירא, אל תירא, אל תירא, כן? זה ברוך השם משתנה, ובעזרת השם עוד ישתנה בהמשך. כדי להציל חיים. כן, כדי להציל חיים, נכון? להציל חיים. זה מה שאנשים לא מבינים. אתה, בזה שאתה לא נותן לבן אדם לראות, אתה הורג אנשים. כן, אבל אני רואה את זה גם בקבוצה של המשפחות החטופים. התפיסה הזאת, התפיסה הליברלית, השמאלית, שלא מתאימה, לא רק שהיא לא מתאימה למזרח התיכון, היא לא מתאימה לאף מקום בעולם. No. פשוט ברגע שאתה לא מחובר לעם ישראל, ברגע
שאין לך את, ה, את, ה, את האמונה ואת, ה, ואת השורשים, אז פשוט אתה אזרח של העולם. זה, אני קורא את זה שם, אתה פשוט אזרח של העולם. ואתה רואה את זה אצל ההורים של החטופים האחרים? אני רואה אצל כמה הורים, כן, אצל כמה הורים שאנחנו נמצאים איתם באיזשהו מאבק, על מאבק, על אופי המאבק, כן, על אופי המאמצים להשיב את החטופים. פשוט, אתה לא מאמין, אתה לא מאמין על איך מדברים שם, אבל אני מבין שברגע שאתה לא יהודי ולא שייך לעם ישראל, לעם העתיק הזה, אלא אתה אזרח העולם, אז פשוט, אז מה ההבדל בין החיים שלי לחיים שלו? אני מחויב לחיים של הערבים לא פחות ממה שאני מחויב לחיים של האזרחים שגרים פה. והתפיסה המעוותת הזאת שאומרת שכביכול אתה יכול לאהוב את כולם באותה מידה, שזה שקר מוחלט, אין דבר כזה. התפיסה הזאת היא באוכרנו, אבל את זה אנחנו עמלים לשנות. עוד דבר שאני רוצה להגיד ברשותכם, אני חושב שכל, כמו שאתם ודאי שמעתם, בנו עכשיו מאות כיתות כוננות, למעלה מ-600 כיתות כוננות בכל הארץ, והולכים עוד להרחיב את זה, כי אנחנו מבינים שהאויב הערבי בתוך הארץ, בלב הארץ, הוא מסוכן לא פחות, וקיבלנו על זה תרגיל יבש, אפשר להגיד, בשומר החומות. אני חושב שכל ילד פה צריך, חוץ מהחינוך התורני שדיברנו עליו קודם, שזה הבסיס, כל ילד פה חייב ללמוד קרב מגע. חייב ללמוד קרב מגע. יש פה בירושלים, אני כרגע, העבודה שלי זה בירושלים. אני מדי פעם עולה לרכבת הקלה. אתה רואה את הערבים הירושלמים, אתה רואה אותם, הם התחילו להתנהג בחוצפה. הם פתאום, נערים פלסטינאים מוצאים דגל פלסטין ברכבת. מוצאים פה, עושים אותו ושרים שירים. לא היה דבר כזה. כל ילד פה צריך ללמוד הגנה עצמי, צריך להיות חזק. הילדים שלנו, סליחה שאני אומר, הילדים שלנו באופן כללי, קצת רכוחים. אנחנו צריכים ילדים חזקים, שיגדלו פה חזקים, נערים חזקים, שידעו להגן על עצמם. יחסית לילדי אירופה וילדי אמריקה, יש לנו ילדים, אבל יחסית למזרח התיכון, צריך להתחזק קצת. זהו. אז אנחנו נמצאים במזרח התיכון, ואנחנו צריכים להתנהג כמו שמתנהגים פה. כן. תודה רבה. שאת השם. צביק אמור. תודה רבה לכם. כולנו תפילה לחזרתו של איתן אברהם בן אפרת, יחד עם כל שאר חטופי ישראל, בעזרת השם. אמן, תודה רבה, שיהיה לנו בשורות טובות. אמן, שנמחץ את אויבינו בעזרת השם. להתראות, שלום. שכוח גדול, להתראות צפיקה. כן, הרב. אני חושב שהדיבור הזה על היחד שמעצים את כולם, הוא למעשה הייתה תובנה של רחל אימנו. רחל אומרת, אני מבטרת את הזהות הפרטית שלי, שאני איבדתי את יעקב, אותו רגע חושבת, העיקר של אחותי, אני מוכנה להקריב את עצמי בשבילה, מוכנה להקריב את האושר שלי כדי שלא תתבייש, אני מוכנה לוותר. הוויתור הזה נותן עוצמות לדורי דורות. הרי זה ויתור שלמעשה בונה את בית ישראל. הרי כתוב, אז כרחל הוכתעה לאה אשר בנו שתיהם את בית ישראל. ומה רחל בונה את בית ישראל? איך רחל בונה את בית ישראל? הבניין שלה את בית ישראל הוא בזה שהיא אומרת, אני מוכנה לוותר על שלי. כשהיא מוכנה לוותר על שלה, באותו רגע נוצר כוח כזה, שהוא הכוח המייחד בין שני בתי ישראל, בין בית רחל לבית לאה. ורחל ולאה, יש הרי לצערנו, כל מה שהחריב את ביתנו ושרף את החלנו, זה הפיצול בין ישראל ליהודה. הפיצול הזה הוא החריב את הכל. כן, החליש אותנו, ונתן כוח לא הבאנו להחריב את הבית הראשון, ולעשות שואה כמו שעשה נבוכדנצר. אבל מאיפה זה מתחיל? זה מתחיל מהפירוד.
וזה בזה מלחמת רחל, שאומרת, אני מוכנה לוותר על הכל כדי שלא יהיה פירוד בין לי בן אחותי, שלא יהיה פירוד בין שני בתי ישראל. זה הכוח המיוחד שלה, הכוח שמחבר. ואויבינו ראו את הפירוד פה ביום כיפור האחרון ולפני, והבינו. שמחת תורה. שמחת תורה, נכון? הבינו לגמרי. כן, והאחדות שיש היום, שהיא לא נפתחת בכלל, חוץ מכמה מסיתים, אבל בסך הכל יש פה אחדות בעם ישראל. האחדות הזאת היא האחדות שמנסחת ותנסח. לגמרי. לגמרי, אבל הרב מדבר על, על התהליך של פירוד, ועד כמה זה מוביל לדורי דורות, נכון? זה שרחל, זה שרחל החליטה לתת הסימנים ולוותר, ולוותר ללאה, איך זה בונה בית. וצריך להבין שכל הדברים האלה הם תהליכים, תהליכים ארוכים. ושאתה משפחה, שאתה חושב בחשבונות של משפחה, אתה אומר, שמה, אני, יש לי תכנות של חצי שנה, שנה, שנת, 10 שנה, 20 שנה, כמה זמן אדם מתכנן למשפחה שלו ולבית שלו. אבל כשאתה מתכנן עם, אז רחל מוותרת לפני, לא יודע, 4,000 שנה על, על הקדימות ליעקב, או בכלל, מבחינתה, בכלל על, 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 על לקבל את יעקב. זה היה ויתור על הכל בהתחלה. נכון. ואז בסוף, זה מה שבונה את בית ישראל. זה מה שבונה את בתים בעם ישראל. אבל צריך להבין שזה, שבמלחמה פה מול אויבינו, זה לא פחות טווח ארוך. שמתחילים לפני, לא יודע כמה שנים, לבוא ולהגיד, אסור לראות על, על אלה שזורקים עלינו אבנים, ובמקום להשיב בירי, בוא נשים חלונות פלסטיק, במקום להגיב על ירי, אנחנו נשים חלונות נגד ירי, ובמקום להגיב על מטענים, אנחנו, כל פעם אנחנו מגענו את עצמנו לדעת. במקום לטפל בבעיה, במקום להבין, ושאתה מסתכל לפרספקטיבה של 20-30 שנה, אתה מבין שאינתיפאדה שהתחילה ב-1986, מגיע ל-2023, שזה 35 שנה, ואתה מבין את הנזק העצום שקורה פה. אני רוצה לומר על זה משהו שיהיה ברור. אתמול פרסמתי אמירה על כך שהאחריות על שופטי בית המשפט העליון, אבל כמה עיתונאים שתקפו אותי, אז למה אתה מאשים את השופטים והפורום המשפטית וכו'. אני רוצה לומר לך משהו מאוד פשוט, יש פסקי דין של שופטים שאומרים שאסור לראות על מפגינים, ורק על אחד המסגין הראשי מותר לך לסגוע בו רק באזור הרגליים, גם אם מתקרבים לגדר אין לך שום רשות לסגוע בהם וכו', דברים מהסוג הזה. כן? כן. האמירה הזאת היא האמירה שאפשרה למחבלים להתקרב לגדר. מה זה האמירה? פסיקה של בית המשפט שקורא לעצמו עליון ונאור ורחום וחנון, הרחמים שלו על על הפלסטינאים, היא זאת שבסופו של דבר גרמה שנתנו להם אפשרות להגיע לגדר ולא ירו בהם. כן. זה לא השם הקצין זה גם דובר צהל שדיבר על ה-300 מטר. יש פוסטים של יוסי ישועה. קיצור, ש דברים ברורים שאנחנו רואים עכשיו, שכל אחד, אתה יודע, כל אחד לקח קו יותר, כאילו, מה זאת אומרת, מה, מי שמתקרב לגדר צריך להרוג אותו? כן, כאילו, זה בדיוק הדיבור הזה. נכון, זה הדיבור. אבל זה לא דיבור, זה פסק של שופטי בית המשפט, שקורא לעצמו עליון, והוא הכי מנותק שבעולם. צריך להבין. צריך שהם יישבו על גבול עזה. לא שהם יישבו על גבול עזה, שהם יעשו תשובה. תשובה זה להתחבר לשטח, תשובה זה לרד לעוטף עזה, תשובה זה להסתובב ברחובות ולנסוע בשטחי יוש ולהצטרף לג'יפים של מג"ב ושל גבעתי וכפיר שנוסעים בשטח, להצטרף לדובדבן מתי שהם נכנסים לתוך טולקרם וג'נין בלילה. אבל הרב, אם הראש עקום, אז הם יזדהו למחבלים לפני שהם יזדהו עם החיילים.
הם יכולים לנסוע יחד עם החיילים ולהגיד, אתם החיילים רוצחים. אני חושב שברגע שהם ירדו לשטח הם יבינו את המצב אחרת. אבל הרב, אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לרבנית ימימה מזרחי. שלום, שלום. כמה חיזק אותנו הרב אליהו אתמול. נשים מפונות וקיבלנו עוצמות אדירות, ממש. שמחזק אתכם הרבנית, על זה שאתם מחזקות את עם ישראל. אמן שנזכה באמת, אמן, אמן. יש פסוק שאומר, כל מי שעוזר את ישראל, כעוזר את השכינה. זה נשמע מדהים. אבל זה החידוש שאמרה הדבורה. מי שבא לעזרת השם, לעזרת השם בגיבורים, לעזור להשם, איך אפשר לעזור להשם יתברך? מלא כל הארץ כבודו. אבל זה ממש מכתוב בשירת דבורה, מי שבא לעזרת השם, לעזרת השם בגיבורים, יש לו ברכה אדירה. כל מי ש... אחרי שמביא, כל מי שעוזר את ישראל, כעוזר את השכינה. אז את הרבנית ימימה, עוזרת לחזק את עם ישראל. הלוואי, הלוואי, הלוואי שנזכה. באמת אתמול ראינו אותן ציבור המפונות הגדול הזה. רחל כשהיא נקברת בדרך אומר יעקב ליוסף, ידעתי בני, ידעתי, יש בלבך עליי, אני מבקש ממך שלא תקבור אותי במצרים, ואימא שלך רחל נקברת כך על אם הדרך, דע לך שעל פי הדיבור כברתיה בדרך, כדי שתהא עזרה לבניה. איזה דיבור? איפה השם דיבר ואמר לי יעקב תקבור אותה באמצע הדרך? איזה דיבור? וחזל מסבירים, רחל, זה דיבור של רחל שאומרת, תבוא שנה תשפ"ד שכל כך הרבה ילדות שלי לא יהיו בבית, יסובבו בערים, יסובבו בבתי המלון, ואני רוצה להיות שם עבורן, להיות עזרה לבנותיי בדרך. ובאמת מצוות היום הזה זו דמעה, זה בכי, והבכי היהודי הוא לא בכי של חולשה, הוא בכי תמרורים. הציבי לך ציונים ותמרורים, התמרורים האלה שנשים שיודעות לבכות, זה אתה התבשרתי בבשורה הכל כך קשה שהגאון הרב ברוך מרדכי אזרחי נפטר, והוא היה אומן הבכי. הוא פשוט היה מדבר, ובפרט כשהיה מדבר על רחל אמנו, ולא סתם כנראה, הוא נפטר ביום פטירתה, הוא היה בוכה בדמעות שליש. הדמעות האלה הן לא חולשה והן לא צער, הן פשוט דמעות של מפגש של אחים ואחיות. מה עושה תינוק כשהוא רואה את פניה של אמא? הבונדינג הראשון, הקשר הראשון, הוא בוכה. הבכי הזה מפגש, מה עושה יוסף כשהוא רואה את אחיו? ייתן את כוחו בבכי. חזל אומרים, תסתכלו מה כתוב בתוך המילה בכי, בכי, בתוך האות בית יש תף, בתוך האות כף יש פי, בתוך האות יוד יש וב ודלת, פדות, פדיון שבועים. בכי זה פדיון שבועים מפני שהוא מעורבות, והוא איך פתיות. כשאומרים תבועה מדומעת, זו תבועה מעורבת. הבכי שנזכה לבכות היום עם אמא רחל הוא מעורבות, הוא אהבה, הוא אכפתיות, הוא תמרורים לחיילים שלנו שילכו לשלום וישובו לשלום, לשבויים שלנו שישובו לגבולם. מצוות היום דמעה, מלאתך ודמעך לא תאחר. אל תאחרו את הבכי הזה, הוא עכשיו, והוא תרומה לעם ישראל. מלאתך ודמעך זה תרומה. אל תאחרו את התרומה הזו. תנו כולכם בבכי. זו תרומה לעם ישראל וקשר בין כולנו. קדימה, נשים, ליבב. זה היום. וואו. הבכי הזה, כתוב עליו שהוא בכה בדמעות הוא פותח את השערים, שערי תפילה. וואו. כתוב שהגמרא אומרת שמיום שנחרב את המקדש, יש מחיצה של ברזל בישראל לאביהם שבשמיים, וגם כי תרבות תפילה איני שומע. כך כתוב,
סקות בענן לך מעבור תפילה. אבל הדמעות פותחות את הכל. הדמעות פותחות את כל השערים, וכבר מפורסם וידוע שכשאדם אחד בוכה ונפתחים השערים, אז נפתחים השערים לכולם. שליח ציבור בוכה, אז גם אם יש בקהל מישהו שלא בוכה, אז נפתחים השערים לכולם. יש לי סיפור ששמעתי פעם מאבא עליו השלום. הוא אומר, היה יהודי אחד שהיה עושה תיקון חצות קבוע בכותל המערבי, תיקון רחל. ואבא מספר שהוא קראו לו נאג'י, והוא היה בוכה. אומר, כשהוא היה בוכה כל הקהל היה בוכה, ומתח שערים וכולם היו בוכים. והרב מספר על עצמו, פעם הייתי שם וכמו כולם בכיתי. הוא אומר, היה שם זה מישהו שלא בוכה. אז אחרי התיקון החצות ניגש אליו, הוא אומר לו, תגיד לי, איך אתה יכול לא לבכות? איך אפשר להגיד תיקון רחל ולא לבכות? הוא אומר, הוא היה כולו פליאה, זה לא ייתכן, אתה נמצא פה. זה הבכי של בן אדם אחד שפותח שערים לכולם. וואו, כתוב שכשנחטף יוסף ככה למצרים והוא שבוי אצל הישמעאלים והוא עובר כאלה עינויים קשים, הוא בוכה ונגעו דמעותיו בדמעות זקנתו שרה אימנו. צריך להבין את הניסיון שלה, אישה חטופה, אישה שצריכה לעבור משמוש ידיים שלא נדע, שלא נדע, אצל הרשע הזה פרעו, והיא פשוט מורידה דמעות כאלה שעומדות לכל השבויים באשר הם, דמעותיהם נוגעות בדמעותיה עכשיו ממש, מפני שהיא יצאה וכבשה את הדרך הקשה הזו לבנותיה. מעשה אמהות, סימן לבנות, כל אלה שנמצאות שם שבויות, אמא שרה איתכן ואמא רחל איתכן ודמעותיכן נוגעות בדמעותיה, ובעזרת השם נראה אותם בקרוב שווים ושוות כולם לגבולם. אמן. הרבנית, הבנו שגם את כמו הרב הולכת מבסיס לבסיס לחזק את חיילות, חיילים. נכון, נכון, ואני כל פעם מתפעמת מהסוויץ' הנשי הזה, הבית של תמר מורנו ביישוב אדרת, שמשקלת את בנה היקר איתי. היא מספרת לי שהיא עומדת בקומה השנייה והיא רואה קצינים מגיעים, והיא אוטמת את כל החלונות, אני לא נותנת להם להיכנס, היא אומרת, ואם הם יגידו לי אם אני משפחת מורנו, אני אומר לא, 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 ליבה אומר לה, ובשנייה אחת מתרחש אצלה הסוויץ' הנשים הזה, היא אומרת, רגע, איזה מסכנים, נושאי בשורה רעה, איך אני יכולה להוסיף צער על צערם? היא אומרת, אני רצה למטה, פותחת את הדלת לפני הדפיקה, אני לא רוצה את הדפיקה הנוראה הזו. אני אומרת להם, אל תגידו מילה, תאכלו, תשתו, עכשיו תגידו לי מה יש לכם לספר. ואז היא צועקת צעקה גדולה ומרה. הרפלקס הנשי הזה, קודם כל לדאוג לאחרים, תמיד ככה, לשים את הצער הזה בצד. איזה נשים יש בעם הזה? הם יערכו קודם, הם יחשבו על הצער של האחר, ממש כמו רחל. באמת מסירות מדהימה. ועוד דבר קטן על רחל, אתמול התפרסמה קריקטורה, חייל רוצח מהחמאס מרים טלפון לאבא, אומר לו, אבא, רצחתי 10 יהודים. ואז בצד ימין של הקריקטורה חייל יהודי, להבדיל אלפי הבדלות, והוא אומר, אמא, הצלתי 10 יהודים. ואני אמרתי, הקריקטורה הזו שגויה, מפני שלעולם חייל לא ירים טלפון ויגיד לאימא, כמה אנשים הצלתי. אני רואה את האימהות בשבעה מקשיבות לחברים של הילד שנפל מסיירת מטכ"ל, והאימא, לא ידעתי, לא ידעתי, כלומר ידעתי, הוא הבן שלי, אבל לא ידעתי איזה ילד היה לי. אצלנו לא מספרים, כי זו אימא רחל, זו המורשת שלה, עושה דברים ענקיים, אבל בחזו
שתיקה. החיילים שלנו לא ירימו טלפון ויגידו, אמא, הצלתי עשרות אנשים בגופי. בחיים לא. וואו. שמענו על חיילות שהיו בדרום בזמן התקיפה בשמחת תורה, ולא מוכנות ללכת הביתה עד שהמלחמה לא נגמרת. אמת, פגשתי אותן בבסיס רעים, וכל מה שהם רצו זה הפרשת חלה. טוב, מה יש לכם מהפרשת חלה? ובאמת, בתום המלחמה, אנחנו רואים בפרשת השבוע, מלכי צדק יוצא אל הלוחם אברהם שפדה נשים וילדים משבי, מביא לו לחם. לחם ויין, כי שם בגבול עזה, אמרתי לחיילות, אנחנו נעמוד עם הלחם הזה וניתן להם ברגע שהם עוברים את הגבול הזה ריח של בית. לחם זה הבית, חזרת הביתה. ולכן אני חושבת שכל הנשים עכשיו חסרות הבית, זה מה שהן רוצות. בואו נפריש חלה, שנרגיש בבית גם כשאנחנו לא בבית. זו מורשת רחל. אני נותנת לכם בית שאין בית. מדהים. פשוט מדהים. אני חייב לשאול את הרב שמואל וגם אותך. מה עושים? נכנסים לתוך בסיס, רואים אינסוף חיילים, רואים אותם מרוממים וברוך השם כוחות ועוצמות. מה הצד הראשון שאתם עושים? הרב. אני? כן. תלוי. או שאני מברך אותם. אז באותו רגע, אתה יודע, מגיעים אליך, אחרי שאתה מברך את הראשון, אז מגיעים על 10, ואחרי 10 מגיעים 100. זאת אומרת, לא נעים לומר, אבל זה הכי כיף לברך את אלה שאין להם כיפה. אתה רואה פתאום, זה בכלל לא משנה, עם כיפה, בלי כיפה, זה בכלל לא משנה, אתה מברך את כולם. לפעמים מחבקים את כולם ומנשקים את כולם. ולפעמים אנחנו מתחילים באיזה ריקוד של שמחה, שגם זה מתחיל עם 2-3 אנשים וחיילים, ופתאום זה הופך להיות איזה ריקוד המוני, שאתה לא יודע אפילו לספור כי אין מספר. אתה רואה כל כך הרבה אנשים באים ושמחים ומתלהבים, ושרים איתנו, תדעו לך שאתה נמצא באיזה בית כנסת לפעמים, ואיזה בכלל... זה מדהים, מדהים. והיה מחנך הקדוש. לגמרי, לגמרי, לגמרי. וזה למחל, אתה יודע, אתה יודע, במחנה צבא אתה רואה, המחזה הכי... הכי טבעי אולי, לא יודע. שאתה מוצא עשרות חיילים. עם ציציות בלי כיפות. ציציות כאלה ארוכות, משתלשלות מכל הכיוונים. ולדעת, ולדעת שבחורים, חרדים, דתיים, כולם... קשרו את הציציות האלה בשביל להגן על חיילנו. ממש ככה. ממש. אבל בוא נשמע את אימא, מה את עושה? אז אני האמת מגיעה ומקשיבה. כשהגעתי למחנה רעים, ראיתי בנות באמת עצורות. הן חוו חוויה כל כך קשה, התחבאו בחדרים במשך שעות וידעו שקורה בחוץ משהו נורא, והן יצאו, זו תכונה מאוד נשית, יצאו לתפקוד. לעשות מה שצריך עכשיו בכל העבודה המודיעינית הזאת שהן עושות שם, ולא דיברו, לא דיברו, והמילים הן מוללות, צריך לדבר, ופתאום מגיעות הדמעות והן מנקזות הכל החוצה. אז אני בעיקר בעיקר מגיעה להקשיב. הימים האלה הם ימים שנורא קשה לספוג בהם מלל, זאת אומרת כל הדרשנים הגדולים זוזו הצידה, כי עכשיו זה בעיקר חיבוק והקשבה. אין הרבה כוח לספוח מילים. והנוכחות, אני תמיד אומרת, עזרה בצרות נמצא מאוד. פשוט להימצא שם מאוד, לדעת שהעם נמצא איתכם שם מאוד מאוד, ולשמוע אותם. הם עברו טראומה שאין לה מילים. ומצד שני, עוצמות אדירות. אני קיבלתי מהילדות האלה עוצמות אדירות, הן נחרצות לעשות מה שהן יכולות. הן מאוד רוצות רוחניות, כמו שאמר הרב שמואל, וזה מפתיע אותי מאוד, כי בשנה האחרונה כל כך נזהרתי, כל כך נזהרתי לא להיות דתייה במקומות לא דתיים, ועכשיו זו בדיוק הסחורה שמבקשים. איך תגידי משהו מיסטי, כי האסון הזה הוא מיסטי, כשקורה משהו כל כך על טבעי.
נדרשים למילים על טבעיות. ממש ככה. ממש ככה. אני חושב שאני מדבר בתור אחד מעם ישראל שמקבל את הסרטונים שאותן חיילות מסריטות את הרבנית עם אמא מגיעה ועושה איתם הפרשת חלה, ואותם חיילים שרוקדים הרב שמואל בבסיסים, וכאחד מעם אני אומר לכם תודה על כל החיזוק שאתם נותנים לחיילינו, כי הרוח זה מה שינצח. החיבור לריבונו של עולם והרוח המדהימה הזאת שיש בעם, שאתה רואה חיילים שכבר שלושה שבועות כמעט יושבים על הגדרות ומחכים, מחכים בקוצר רוח, ושלושה שבועות זה המון זמן לא לראות את האישה ואת הילדים ואת אמא ואת אבא, ולהגיד לעבודה סליחה אני לא מגיע עכשיו שלושה שבועות, ורק אלוקים יודע עוד כמה זמן זה יהיה, זה לא קל. ושהם מקבלים את הכוחות מהמנהיגים שלנו, מהרב שמואל, מהרבנית אמא, ועוד הרבה רבנים רבניות שהולכים. אתמול אמרה לי מישהי, אני בכלל לא צריכה כלום, אני רואה את המאור פנים של הרב שמואל והכל נרגע. אז הוא באמת לא צריך לא לרקוד, הוא פשוט נכנס ואנשים יש להם איזה נייחה, יהיה בסדר, פתאום הבנה שהכל יהיה בסדר. האמת היא שאני אתמול בלילה חזרתי הביתה, אני חושב ב-11, אמרתי לאשתי, טוב, אני חייב להתקשר לרב שמואל, חייב לתכנן את התוכנית של מחר הבוקר. היא אומרת לי, אל תפריע לו עכשיו. אמרתי לו, מה זאת אומרת, אל תפריע, אני חייב לתפוס, הוא כבר 11 בלילה. אבי, הוא בשידור ישיר עכשיו עם רבנית עם אמא. היא מראה לי במטבח עם המחשב, רואה את הרב שמואל, זה איך אתה יכול להפריע לו עכשיו? אמרתי, טוב, אז תגיד לי מתי הוא מסיים, אז אני אתקשר. אבל זה, ואתה מסתכל כמות הצפיות ואתה רואה עשרות אלפי אנשים, נשים מסתום וגם גברים שרוצים להתחבר לרחל אימן, רוצים להתחבר לעם ישראל, רוצים להתחבר לקודש, להתחבר לקדושה, להתחבר להתרוממות הזאת. אתה אומר, שמה, זה עם ישראל הבריא. ואני מזדהה לגמרי מה שרבנית ימימה אמרה לפני רגע, שניסינו כביכול לא להיות דתיים למקומות שבהם נכנסנו ולא היו דתיים. ופתאום ראינו את הנשמה האמיתית של עם ישראל יוצאת. וואו. עוד דבר אחד, האימהות ספגה מכה קשה. אימא אחת כתבה לי, אני מרגישה שהחוזה ההורי הופר. אני כבר לא יכולה להגיד לילד שלי, אימא תשמור עליך. תראי מה קורה. וצריך את הדמות של האימא. אימא רחל המגוננת. צריכים אימהות, צריכות אימהות. צריכות כוח מאימא גדולה, כי האימהות שלנו התערערה מאוד בפרעות האלה. אבל אנחנו בעזרת השם נחזיר אותה. נחזיר אותה ומהר, ונראה איך חיילים וחיילות, אימהות ואבות לעתיד, ואימהות ואבות להווה, יראו לעם ישראל איך אנחנו בעזרת השם נשמיד את אויבינו, ובעזרת השם נחזיר לעם ישראל את את הידיעה הברורה שאבא שבשמיים שומר עלינו. אמן. בשורות השם. טובות. אמן. תודה רבה לרבנית אמא מזרחי על כל החיזוק שאת נותנת לעם ישראל, וגם על הדקות פה אצלנו בתוכנית. תודה רבה. תודה לרב שמואל אליהו על ולאחיה ולכל הצוות המדהים שמפרפר בכל הארץ ומביא את הרב לכל פינה וכל בסיס וכל זה. הרב, שקדוש ברוך הוא ימשיך לתת לרב כוח להמשיך להעצים את עם ישראל. כן, אנחנו ניפגש פה בעזרת השם מחר כאן ברדיו גלי ישראל בתוכנית חיים כהלכה עם מורן ורבן רב שמואל אליהו, רבה הראשי של העיר צפת, לשאלות ותשובות בשעה 12 כמו כל יום שישי בעזרת השם. אבל עד אז נגיד תודה לדניאל בן יוסף. כאן אבי ברם מסיים אתכם את תוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת לך לך תשפ"ד, בבשורות טובות וגאולה שלמה לעם ישראל, ושבעזרת השם נשמע שכל חטופינו חזרו בשלום, שכל הפצועים יתרפו לגמרי. בעזרת השם, בשורות טובות וגאולה שלמה לעם ישראל.